אני לא מאמינה שגיליתי לכם את השם של הבלדות שלי, אבל אני רוצה גם לגלות לכם את השם השני שלי או השלישי. אוקיי, אז אני אלכם במקום חשוב מאוד, אבל חשוב. בואו. אתם מריחים את הריח הזה? או שזה מריח מהפכים, או שזה הריח של המקום העתיק הזה. אוקיי. השם שלי זה, השם השני שלי זה, וואשת פן קיבסה נוצק אלם פאצי קלאפי. אני חייבת את הבת המעלימה. הוא שם בטח. לא יודע. מה זה? מה זה הבום הזה? הוא הגיע משם. יש פה משהו מוחץ. מה זה? עוד טבעת? שיום. לא מראה שהוא מוצא עוד טבעת. עוד טבעת! השיער שלי. אוקיי, אני אלך לסדר אותו. אוקיי, מה הטבעת הזה עושה? אולי היא גם מעלימה אותי? לא. אולי היא הפכת אותי לספיידרמן? לא. אולי היא רואה קו כחול כזה של אש כחולה? כן! שיו, איזה מגניב! וואי. היי, מי זאת שם? הנה, סידרת את השיער. טוב, לא הכי סידרת אותו, אבל אני סוף כוס לפרוג את האח שלי. הכך, יש לי. אני יודע. עם חצאית אקסטרים! מה? חצאית אקסטרים! אוקיי, נלכת להרוג אותו! אוקיי, זאת האחות שלי. אז אני אעלים אותי וירוג אותה עם זה. אוי! לא, נפל! ויו, אני קודם אשים את זה. אוקיי, עכשיו אתה בת. ועכשיו אני שם את זה, ו... אני נעלה... אוקיי, הסחתי אותה. הנה היא, מתה, עם השיער וחצית שלה. ביי!